נולדתי בעיר טריפולי, יותר נכון בכפר ג'ג'ורה, 1942. וג'ג'ורה זה כפר, אתה אומר לי טריפולי, ג'ג'ורה כי? המשפחה מטריפולי? המשפחה מטריפולי, בזמן המלחמה עברו, אם הייתה בהיריון ועברו לג'ג'ורה, כי זה רחוק מהמרכז. הגרמנים נכנסו למרכז, בדרך כלל במלחמות כובשים את העיר הבירה. כן. ואז ההורים תכף ברחו לג'ג'ורה, כי זה מרחק של איזה 70-80 קילומטר מהעיר. ושם הבא התמקם באיזה מקום, גם כן תוך כדי שוחד, וזה היה לו מצב טוב, כי היה לו גב. הוא עבד עם איזה צבא, הוא היה תפר בגדי צבא, ושם אהבו אותו כולם, והיה לו יחסים טובים עם כל העולם. ושם נולדתי. ואחרי שנה או שנה וחצי חזרו חזרה לטריפולי, לעיר. אז אתה לא זוכר את ג'ג'ורה בעצם? לא, זה אני לא זוכר. רק מסיפורים. כן. אבא וסבא שהיו מספרים לי את הסיפורים האלה, מה היה קורה שם וכל זה. איך קראו לאבא? אבא חלפו. חלפו ג'אן, ואמא? ואמא ג'וליה. ג'וליה לבית? ב-A, כן. מה? ג'וליה A, ב-A. מה שאלת? לבית תשובה. בית תשובה, משפחת תשובה. כן. רגע. וההורים נולדו בטריפולי? כן. במה אבא עבד? היה חייט צבאי. באיזה צבא? בצבא או האנגלי והאיטלקי. איפה שהיה, זה עבודה בקבלנות. אז איפה שהיה מכרז, סבא שלי, אבא שלו, הוא היה משתתף במכרז, הוא היה גזרן. הוא היה גוזר בשביל 20 תפרנים. כן. והוא היה זוכה במכרז, ואז הולכים לבסיס הזה או לבסיס הזה, או בבית. אז אבא וסבא בעצם עבדו ביחד? כן, הם עבדו ביחד רוב השנים, כן. עבדו מהבית או שהייתה להם? לא, בבסיסים. בבסיסים הם היו... כן, כן. איפה שהיו מקבלים את המכרז, היה להם שם מקום. אולם גדול, 20 מכונות, 20 פועלים. ושם היו... שם היו עובדים כל השבוע, ובסוף שבוע היו באים הביתה ביום חמישי בערב. זאת אומרת, כל השבוע הם גם ישנו בבסיס? כן. כן, ישנו בבסיס. מי תפעל את הבית בזמן הזה? אמא. אמא. כן, אמא ואמא שלה, או סבתא מצד אבא. כן. תמיד היה שיתוף פעולה ביניהם, לא היה... עזרו אחת לשנייה. כן. כן. אמא עבדה? לא. לא היה מקובל. לא היה מקובל אז ואף פעם. היה בודדות שהיו הולכות לעבוד באיזה עבודות, תלוי במצב. אבא שלי עבד כל הזמן טוב והיה לו מצב טוב תמיד. הוא ידע איך לחסוך כסף, הוא ידע איך לתמרן. אז הוא אף פעם לא, אמא לא הייתה צריכה ללכת לעבודה אף פעם. עד היום האחרון היא לא הולכה לעבודה. גם לא הייתה במכולת אף פעם. יום אחד גרנו בגבעת עדה כבר, ובאו אורחים, ואבא לא היה בבית. אז היא רצה למכולת להביא כמה דברים, שיהיה להם שתייה, לחם וזה. בעל המכולת עמד על השולחן והתחיל לרקוד. אמרתי לו, מה קרה? בפעם ראשונה נכנסת אליי לחנות. מי היה הולך למכולת? תמיד אבא? אבא, תמיד אבא דאג לכל המצרכים וכל ה... כשגדלנו אנחנו, היינו הולכים אנחנו להביא מהמכולת וזה. אבל כעיקרון אבא היה זה, וגם היא לא היה לה כסף. אז הוא אומר לו, טוב, אתה צוחק יותר מדי, אבל לי אין כסף. הוא אומר לה, קחי את כל החנות. כן. פעם ראשונה שהיא באה. אז בבית בעצם, הבית התנהל, אמא ניהלה את הבית, אבל לא... אמא ניהלה את הבית, זה לא כמו עכשיו יש ניהול בית, יש בית גדול, חדרים וזה, היה חדר אחד כולו. כן. והיה טובה והאחי היה יותר צעיר ואני הייתי תינוק. כן. אז מה שיש עבודות הבית, מה לעשות כביסה, לא היו מכונות, אז היו עושים כביסה ביד. אז אם תעשה כביסה פעם בשבוע, היו עושים כביסה ביד. וככה היא ניהלה את הבית בצורה כזו, והיא ידעה גם לסבתא כנראה, או מישהו שהיה דואג להביא, כי היו קונים יום דברים טריים לבישולים, לא היו
לא היה מקררים שהיה אפשר לקנות לכל השבוע בשר או דגים או זה. היה לה או סבתא או סבא היה מביאים לה עד הבית. כן. והיא ידעה רק לבשל ולהכיל אותנו. איך ההורים הכירו, אתה יודע? מסיפורים, כן, כן. אבא עבד בתור רווק, היה עם הצבא הבריטי, נסע לחבש. היום זה, איך קוראים לזה, אתיופיה. האורגינל קראו למדינה חבש. והוא עבד שם, זה הגיע לפסח. עכשיו החוזה שלו היה עם הצבא לשנה שלמה לעבוד שם. הגיע פסח והוא אדם דתי, הוא רואה שם רק כושים שחורים, הוא לא ידע מה זה, אין יהודים פה. אז הוא רצה לחזור לעיר. אז אמרו לו, מה פתאום, יש פה משפחות יהודים, הכירו לו כמה משפחות יהודים ועשה איתם את ליל הסדר. עשה איתם את ליל הסדר, מצא חן בעיניהם, היה להם בחורה, רצו לשדך אותו. ואז עם הבית הוא היה מכתבים, לא היה טלפונים בבית וזה, הוא שולח מכתב באיטלקית. אז אמא שלו שמעה שהוא רוצה להכיר שם מישהי, הלכה וכתבה לו מכתב, אמא שלך גוססת, ואני לא יודע אם תספיק להגיד לי שלום, תבוא מיד. הוא תפס תחבורה הראשונה שהיה לו וזה, עזב את המכונה, עזב את הכל, והוא אהב את אמא שלו. כשהוא הגיע חזרה לנמל, היא הלכה לקבל אותו, את הפנים שלו. אז בינתיים היא הכירה את אמא שלי, לקחה את התמונה שלה, והלכה אליו לזה, אומרת לו, מה? הוא אומר לה, אמא, כתב שאת הולכת לגסוס, הוא אומר לה, בוא אני אספר לך בדרך הכל. ואז היא נתנה לו את התמונה, שהיא שיתחה לו כבר בחורה, שלא יחפש שם. וככה הם הכירו. בעצם אמא שלו חיתנה אותם. כן, ככה. גם היה נהוג אז שם, אז לא יכול ללכת לתפוס בחורה לקבוע איתה בדיסקוטק או באיזה בית קפה, אין. זה ההורים רק, גם כשמשתתחים אחד עם השני, תמיד אח שלו, אח שלה, אם יש אח או אחות גדולים, היו הולכים איתם ביחד עם הזוג. שלא ילכו לבד, כן. לחתונה. בדיוק. היה משמר חזק, שמרנות גדולה היה. ובמשך השנים גדלנו, ואבא היה ציוני גדול. תמיד דיבר על לעלות לארץ ישראל. והיו שם, אחר כך נודע לי גם עם מישהו אחר, שבאו מהארץ, קבוצה של ההגנה, ללמד את היהודים אחרי שהיו המוראות. המוראות של 45. כן. אז הם לימדו, באו לשם עם אקדחים ללמד את היהודים להשתמש באקדחים ורימונים. כל הנוער שהיה בגיל אבא שלי יותר צעירים היו הולכים להתאמן פעם בשבוע בנשק. וככה המשכנו עד שסבתא היה לה בית, שכל הילדים שלה, הבנות שלה והבן היו גרים בדירה הזו. זה היה בית, זה מבנה עם שתי קומות, שבאמצע יש חצר פנויה. הכל קומה השנייה וקומה ראשונה, כולם חדרים. אז לכל אחד היה חדר שלו וזה. וכשהיא עלתה לארץ, היא מכרה, נתנה לבן שלה ייפוי כוח למכור את הבית, ואמרה לו, אבל בתנאי שעד שאחרון הילדים יעלו לארץ, ואז אתה נותן את המפתח. סתם התקדמו הימים עד שהדודים, כל הדודים, 3 דודים ביחד, עלו לארץ. ואז הדוד שלי שמכר את הבית, אמר לבן אדם שקנה ממנו, אומר לו, המשפחה הזו נשארת פה עד שהם עולים לארץ. רק אחר כך אתה מקבל את המפתח. אמר לו, אין בעיה. נשארו לגור שם, בינתיים, אני ואחי הגדול יותר ממני, הלכנו ללוות את הדוד הזה, את הדוד שלנו, הלכנו ללוות אותו לעלות לאונייה. עלינו מזוודות. אני עליתי למעלה לאונייה עם המזוודה, הנחתי את המזוודה, פגשתי חברים, התחלנו לשחק. פתאום אני רואה חושך, הלו, איפה הבית שלי? אני הולך הביתה. דוד אחד אומר לי, איזה הבית? אנחנו בלב ים. והברקתי לאבא שלך מברק שאתם כבר בדרך לישראל. עלינו, סידרו לנו תעודת עולה ל2,
עוד פעם, הגענו לאבא שלי ישר הבריק מברק לדוד שלי, שהוא עלה לפנינו ב-46, הוא היה כבר חובש בגבעת עדה, הוא שלח לו מברק, הילדים שלי בדרך לישראל. הוא עשה חישוב כמה ימים, זה היה 4 ימי הפלגה, מטריפולי לחיפה. אנחנו הגענו לנמל חיפה, אני רואה את הדוד שלי למטה. מתי זה היה? באיזה שנה? 51. 51. כן, זה היה או מרץ או אפריל, 51. למה ההורים מחרך באו באוגוסט 51. הברה שאחותי כבר בארץ, ואנחנו עוד 2 בארץ, נשארו ו2 ילדים קטנים. אז הוא זירז את העניינים ועלה לארץ, באוגוסט עלה לארץ. אז גם כן הגיע לגבעת עדה. מצב שם לא היה הכי מלאים, בכל הארץ לא היה משהו. אבל הדוד הזה היה לו כבוד ומילה במושבה הזו, הוא מילא כמה תפקידים. הוא היה גם במרפאה, במשרד הבריאות, וגם היה אחראי על הנשקייה, והיה דואג לשמירות, אז כל פעם היו עושים שמירות, כי היו הרבה פדאיונים נכנסים לגנוב דברים. וגבעת עדה זה מקבילה לכביש שהיום זה אום אל-פחם וכביש מגידו. כן. אז זה היה קרוב, אז היו מכפר קרע וכמה כפרים שם, היו באים מסתננים לגנוב דברים. הוא היה אחראי על השמירה והכל, אז גם כן היה קשה, אבל הוא היה לו שיטה שלנו, אז לא היה, גם אם היה לך כסף לא יכולת לקנות בשר, לא היה פעם בחודש הוא מביא 100 גרם לבן אדם, כן. בשר. אז הוא היה ביחסים טובים עם התושבים. אז המבוגרות היו מבקשים ממנו שיבוא לבית להזריק להם זריקות. מי שהיה צריך זריקה, נשים מבוגרות. אז הוא אמר להם, יעלה לכם. כמה יעלה? הוא אמר, לא עולה כסף. אני אבוא ונדבר. אז הוא בא, מזריק את הזריקה, מדברים, פטפטים, כוס מים, הוא מסתכל דרך החלון. יש איזה תרנגולת בחוץ. אומר, נראה לי, התרנגולת הזו לא תחזיק מעמד, עוד יום-יומיים היא תלך. ג'אן, מה עושים? הוא אומר לה, אני משרד הבריאות, אני נותן לך אישור שזה חולה. כי אז היו רשומים, מי שקיבל עופות או מי שקיבל בהמה, אז היה צריך להביא בתמורת זה חלב, ביצים, מה שצריך, או בשר. אז הוא אמר להם, אני משרד הבריאות, אני חותם לך שהכל בסדר, חולה, העוף חולה. ואז היה בא אליי, קורא לי, לך תביא את העוף משם ולך לשוחט, וזה היה נחמד, אנחנו עשינו את זה מתוך אהבה, כי גם בסוף ביום שישי יש לנו מה לאכול עוף. וככה התקדם עד שהמצב, זה אבא שלי, דאג לאבא שלי שיהיה לו קצבייה, הוא המשיך לחלק בשר לאנשים לפי מנות. היה פעם בחודש, אחר כך עשו את זה פעם בשבועיים, ואני בתור תלמיד הייתי בכיתה ד' A, הייתי חוזר מבית ספר ישר לחנות, לעזור לו לחתוך תלושים. לפי תלושים את מקבלת את המנה שלך. אז הייתי חותך את התלושים, והיא אומרת לו 400 גרם, כמה משפחות, לפי המספרים הוא היה נותן להם את הבשר. וככה התקדמנו, אחר כך עשה בריכת דגים, במחסן ממול היה לו, הייתה לנו אישה שמה, אמא של ראש המועצה, הייתה אישה נהדרת, שהאבא שלי התיידד איתם מאוד. ואז היא נתנה לאבא שלי את המחסן ואת הזה שיעשה, רק שיתקדם בזה. ועשינו בריכת דגים, וכל יום חמישי היינו עובדים ביחד. והיה נחמד. אני רוצה לשאול אותך עוד קצת על טריפולי. הזכרת את הפרעות של 45 ואחר כך הגיעו מההגנה. כן. אתה זוכר משהו מהפרעות של 45? אני לא זוכר, אני זוכר רק שבת אחד, שכולם התקבצו בבית שלנו, היה קומה שמשקיפה על בתי הכנסת. אז כל של השכונה, של הבית הרובע הזה, כולם עלו לבניין הזה. והיה לחשושים שההגנה, ותבוא ההגנה, אז תעשה וזה. אנחנו ילדים, לא שמנו לב, אנחנו משחקים וזה, אבל היה כעיקרון. הם דיברו ביניהם שהערבים התקוממו, אבל לנו אין כלום ביד. להם היה חרבות, היה מקלות, היה זה.
עד שיום אחד פתאום שמעו שם שההגנה מגיעה. החבר'ה שהתאמנו בעיר, ואז החליטו לבוא מול הערבים, ואז הם גם כן הם שלפו אקדחים וזה, הם ברחו, הערבים ברחו. ואז היה שקט. ואז חזרו בחזרנו לחיות החיים ברגיל, כי הערבים היו צריכים את היהודים, והיהודים צריכים את הערבים. כי היהודים לא עבדו בחקלאות. כן. ואת הירקות ואת התבואה היו מביאים הערבים לעיר. ובעיר היו מקבלים תמורת הפירות והירקות, היו מקבלים שירות של תפירה, של צורפות, היו מחליפים שחורה בשחורה, לא היה כסף עובר מיד ליד. סחר חליפין. כן. היו לך חברים ערבים? לא. ולהורים? להורים גם לא. מתי לא, זה היו... הגיע? היה מרחק בין שתי... גם הערבים לא התקרבו, חוץ ממה שהיה עבודה ביניהם, אם זה היה איזו עבודה, שליחויות או משהו כזה, אבל לא בחברות כזאת. כן. לא, לא. הייתם בית דתי? כן, והיית הולך עם אבא לבית הכנסת? כן, בטח. ספר לנו קצת על הבית כנסת. בית כנסת, בדרך כלל אני זוכר רק את השבתות. באמצע השבוע אמרתי לך, אבא היה בחוץ, לא היה איתנו, אז לא היינו הולכים. רק בבית ספר, כשהיינו מגיעים, אומרים את המודה אני לפניך וכל הברכות השחר. מישהו היה עומד על במה כזאת והיה אומר את כל הברכות. אבל בשבתות כן היינו הולכים. בבוקר אבא מעיר אותנו, מתארגנים, מתלבשים והולכים, הוא פוגש כמה חברים שהם לא כולם עבדו איתו, אבל חברים שגדלו ביחד והיו נפגשים בשבת. אז היו עושים סיבוב בכמה מקומות, היו כמה מקומות שהיו נכנסים לשתות קפה באחד הבתים, ואנחנו היינו ילדים, היינו נסחבים אחריהם ואז שהולכים לבית כנסת. מגיעים לאזור בית הכנסת שהיינו מתפללים, בו היה אומר לי ולאחי, תעלה תראה לאן הגיעו בתפילה. הם לא היו באים מההתחלה גם, הם ואחרי התפילה היינו חוזרים הביתה, אוכלים ארוחת צהריים כאילו, זה 11, אז זה צהריים כזה אוכלים. ואחרי התפילה, אחרי הארוחה, עוד פעם אבא נהג לפגוש את החברים שלו, והיו הולכים ביחד לטייל, קרוב לשפת הים, היה בית קפה שלא היה נפתח בשבת, אבל היו נכנסים מהבית של הבן אדם. הבית של הבן אדם בקצה היה לו את הבית קפה. אז היו נכנסים אותנו מהאחורנית, הם היו שותים בירות ויין מי שרגיל, ולנו היו קונים בקבוק גזוז כזה, כמו שהיה בקבוק של בירה מכבי, כזה בקבוק, וקראנו גזוז. אז קניתם בשבת אבל? לא, לא. זה או שאבא היה משלם מראש, כן. או שהיה משלם אחר כך. כן, זאת אומרת הולכים לבית קפה, אבל התשלום הוא... אין תשלום לא במקום, לא. והבית קפה היה של מישהו יהודי? כן, כן, רק של יהודים. אז בשביל זה אמרתי לך, זה לא נפתח. באמצע השבוע פותח בחזית. בשבת החזית סגורה. הם נכנסים מסביב, וזה רק הקבוצה הזו, לא כל מי שעובר יכול להיכנס. זה רק הקבוצה הזו שהם קובעים מראש והם יודעים מה הוא שתה, מה הוא זה, ועל המחרת משלם או מוצא שבת. כן. אחר כך חוזרים. ואחר כך חוזרים הביתה, או שעושים ממשיכים טיול ברגל עד לנמל וחוזרים הביתה, עייפים, הרוגים, הולכים לנוח. אז מה הייתם עושים כשהייתם חוזרים בסוף הביתה? אבא עושה קידוש? לא, בשבת עשה קידוש כשחזרנו מבית כנסת. קודם הייתם חוזרים לפני בית קפה? כן, אמרתי לך, קודם חוזרים מהבית כנסת, עושים קידוש, אוכלים ארוחת צהריים. זה היה ארוחה חמין, זה ארוחה רגילה, כי אין עוד ארוחה, כי אין פלטת שבת, גומרים לאכול ושמים את הסיר בצד. ואז היו מתאספים, עושים הליכה והולכים לבית קפה, ולפעמים מטיילים עוד ברגל, אחר כך וזהו, נגמר. נגמר את השבת. כן. ואז חוזר חליל. כן. כן. היית צם כילד בצומות? בטריפולי לא זוכר. ואתה זוכר את אבא או אמא צמים? כן. מתי חוץ מיום כיפור היו צמים? בתשעה באב. אבא. מה אתה זוכר מתשעה באב? זוכרים תשעה באב שאבא היה קם, כל היום רק מתפלל, הולך לבית כנסת.
לקח גם אותך? מתפללים, לקח גם אותך פעם? פעם הלכתי, אני חושב, הוא אחי הגדול יותר ממני, לא זוכר שהלכתי איתו, לא זוכר. ויושבים על הרצפה? כן. יושבים על הרצפה, והיה להם מחרוזת של שירים בערבית. קינות? קינות, כן. אתה זוכר משהו מהקינות? לא, זה לא זוכר. לא, בסדר. מנגינה עצובה או... כן, כן, עם מנגינה עצובה, וזה, היו מנגנים בלי מנגינה, בלי כלי נגינה. כן. ועד שעות אחר הצהריים, שעות אחר הצהריים נתנים הוראה לאישה כבר להתחיל לשטוף את הבית, לנקות. למה לשטוף את הבית בתשעה באב? אסור לשטוף במשך היום, אבל אחרי השעה 2 זה נגמר, כי כביכול נגמר היום התשעה באב, צריכה להכין את הבית בשביל שיחזרו מבית כנסת, יהיה בית נקי, אפשר לאכול, לשבור את הצום ולאכול. כי ביום, למעשה כל השבוע של תשעה באב, לא חיפשו, לא עשו דברים, ניקיון יסודי ולא עשו כלום. אבל באותו יום, בשעה 2, אומרים להם אלה, תתחילו כן. וחוזרים מבית כנסת, שוברים את הצום, אוכלים, והולכים לישון, אין משהו. היו עוד ימים שאבא היה צם? עד כמה שאני זוכר לא. היה בפורים, כן. תענית אסתר. תענית אסתר, כן. אבל לא בחוץ לארץ, אני זוכר את זה פה. פה. בערב פסח, תענית בכורות? ערב פסח, לא, היה שם מנהג שהיו בבית כנסת בבוקר. יש תפילה מיוחדת לפדות את הבכורים. שהם עושים סיום מסכת. כן, סיום מסכת, ואז מביאים שתייה ויין מיץ או משהו מהעוגות של פסח. ואז אני מביאה הביתה, ואז כל בכור, כל עם מזה, אז הוא פטור מצום. כן. כשבאנו לפה לארץ, אמא לקחה את זה על עצמה. מה, לצום? כן, לא לצום. היא הייתה רוצה לצום, אבל אבא היה מביא לה מהבית כנסת את הברכה, היא הייתה מברכת בזה, כי היא לא הייתה צריכה לצום. היא לא בכורה ואין לה בכור. כן. יש לה רק בת. כן. אז אין לה, אבל היא בכל זאת הייתה עושה את זה בשביל אחרים עד שנה האחרונה שהיא נפטרה, היא עשתה את זה. הייתי מביא לה כל פעם בתפילה את המיץ ואת העוגיה הזאת ואת המברכת. כדי לפדות את הצום. כן. כן. ואיזה חג הכי אהבת? כשהיינו ילדים אהבתי את החגים, גם פסח, גם ראש השנה, היינו מקבלים נעליים חדשות. נעליים. בגדים חדשים ונעליים, כן? כן. אבל ככה חגים הכל היה כמעט אותו הדבר. מכינים את כל דברי אוכל, אם זה פסח זה כשר, כבש ומצות וכל הדברים האלה. בפורים זה ממתקים. בשבועות היו האימהות, היו מכינים עם בצק. עוגיות, אבל בצורות מסוימות שהיו מכינים. סולם, סלסלה של קניות, מספריים, כל מה שהיה... לא יודע, חתכו בזה משהו, לא יודע. סולם זה... סולם יעקב. והסל זה... הסל זה הטנא. לביקורים. כן. אז המספריים, מה הן מסמלות? המספריים, מה הם מסמלות? אני לא זוכר, באמת לא שאלתי אף פעם. כן. לא זוכר. באמת לא זוכר. בשבט ציינתם? בטח, ציינו אותו בשבט. היו מכינים שתילים, והיו עושים תהלוכה, ושרים, כך צועדים השותלים, והיו הולכים לאיזה מקום לשתול את השתילים שהיו לנו ביד. כן. ואתה זוכר את היום שהכריזו על הקמת מדינת ישראל? היית בן 6 בערך? כן, כן. מה זה אני זוכר? לא זוכר על מה זה היה, אבל אחר כך נודע לי. אני זוכר שהלכנו למרכז, היה זה היה מקום כמו מועצה מקומית של הקהילה היהודית, כן. ושם עלו הצופים והניפו דגל ישראל, ואז היו הולכים צועדים מצד לצד, ומצדעים כשמגיעים לדגל, והיינו הולכים לראות, היינו ילדים קטנים, מתי אני אהיה שם? מתי אני יכול לעלות? לעלות? כן, עלו רק החבר'ה שהיו בצופים. או במכבי, היו מתחלפים, היו שם כמה תנועות נוער.
אז כל ילדים בגילי היו אומרים, מתי אני אגיע לשם? נעלה את הדגל. להעלות את הדגל. היו שהם גם שליחים מישראל, מהסוכנות? כן, באו. דוקטור דובדבני, אם שמעת עליו. כן. הוא בין הבולטים שהיה, אמרתי לך, לפני זה היו קבוצה של חבר'ה צעירים מההגנה. היו באים ללמד מטריפולי את האנשים להתגונן. ודובדבני היה אחד שהוא בא להרצות להם מוטיבציה לעלות לישראל. אז הוא היה שם ביום ההכרזה? כן, הוא היה שם. נעם בטח. אז אתה זוכר את זה? היית שם? לא זוכר בדיוק שזה, אבל אז אחד מהסיפורים של אבא וסבא, אני יודע שהוא היה פה, היה אז ואז עלה לנאום, ואז הוא נתן להם מוטיבציה לעלות לארץ ישראל, זה המדינה שלנו, זה הארץ שלנו, שאנחנו נמצאים במדינה לא שלנו, אנחנו אורחים, ולהתלהב, לחזור לארץ, ואבא שלי נכנס לזה חזק. כן, אתה אמר שהייתם בית ציוני. כן, אבא שלי היה ציוני, עד יום מותו היה ציוני. אבא שלי לא... כשאני התגייסתי לצבא, בצבא במדים נותנים ככה, אז לא היו נותנים לפי מידה. הוא מסתכל עליך ככה, הוא זורק לך מכנס, זורק לך חולצה, קטן, גדול, לא משנה. אז באתי מהטירונות ביום שישי הביתה, ואבא שלי ראה איזה בגדים יש לי, ישב ופתח את המכונה, יש לו מכונה עד היום, אני שומר את המכונה. ותפר לי את המדים לפי המידה שלי, וזה. עכשיו, החבר'ה ראו, תבוא לאבא שלי, יתקן לך, יסדר לך, וזה היה נוהג של כל יום שישי בצהריים, במקום ללכת לנוע, היו באים חיילים וחיילות לתקן את המדים. כל יום שישי היה יושב על יד המכונה ומתקנים את המדים של החיילים. כל כך אהב את הצבא וזה. אני פעם ראשונה שהוא בא לבקר, אני סיימתי כיתה ח' וכל שנה יש מסיבת סיום. הפעם אבא שלי לא רוצה לבוא כי הוא היה באבל. באבל על אחי שנפטר, האבל אצלהם נמשך הרבה שנים. הוא לא בא לחגיגות שלי, הוא לא בא לכלום. פעם ראשונה שהוא בא אליי לסיום טירונות. למה זה היה צבא. אז הוא בא עד לצרפי, שם לסיום טירונות, הוא ואמא שלי. מתרגשו. כן. הוא היה ממש, בשבילו חייל זה דבר מעולה. כן. אחרי דורות על דורות שהם לא יכלו בעצם להגן על עצמם פתאום. שם לא יכלו, היו עבדים של הצבא, היו זה, אבל לא היה להם שלהם, צבא שלהם, אבל הגיעו לפה לישראל. הוא אפילו הספיק ללכת למילואים, אבא שלי. באמת? כן. וואו. מה הוא עשה במילואים פה? מה הוא עשה פה במילואים? שמירות. מה הוא? שמירות. הוא הביאו אותם, הוא ועוד קבוצה של עולים חדשים, למחנה עמוס, על יד עפולה. כן. אז אבא שלי יצא לו לשמור בערב מ-2 בלילה עד 4, שעתיים לשמור עם עוד בן זוג. מה מתברר, גם הוא טריפוליטאי, ותוך כדי דיבורים הם הכירו, אבל כל אחד גר בשכונה אחרת, רחוק, לא היו קרובים אליהם. הוא אומר לו, שמע, יש לי בעיה. הבן אדם, השני אומר לאבא שלי, יש לי בעיה. מה הבעיה שלך? הוא אומר לו, אני לא שומע טוב. אז אבא שלי אומר לו, גם אני לא רואה טוב. אתה תראה ואני אשמע. איזה ככה מנהג טריפולטאי חשוב לך להנחיל לילדים, לנכדים? חשוב לך לשמר? כל החגים. זה מנהג ככה שהוא של העדה, מיוחד. מיוחד זה פסח. ליל הסדר של פסח. יש לנו אגדה שמתורגמת לערבית. ערבית טריפוליטאית. ואז עד היום אני נוהג, אמנם לא נכדים וזה, לא, הם לא מבינים את זה, הם לא מבינים את זה. אבל כמה קטעים אני חייב לתרגם אותם, וזה נשאר. וכל המאכלים והמנהגים זה עובר מאחד לשני, וכולם זה אותו דבר עושים כל שנה, אותו סיפור. יש משהו שחשוב לך עוד ככה, חוץ מפסח והאגדה? שהילדים ככה יקפידו או להעביר להם באמת את המסורת שאתה גדלת עליה? להיות ביחד, בערב שבת הקידוש, וארוחה משותפת, שהארוחה היא קבועה, עם 3 מנות.
3 מנות חובה. כן. מה חובה שיהיה על השולחן במנות האלה? זה דגים עם חריף, כן. חריימי זה נקרא. ואחר כך הארוחה העיקרית זה קציצות בשר עם קוסקוס, עם אורז, כל אחד תלוי מה הוא אוהב. כן. ובסוף מנה מרק. כן. בחורף. בקיץ זה רק פירות. כן. בחורף זה גם מרק צח חם. וזהו. שנייה רגע. זה צריך להפסיק את זה. היה לך טלפון. כן, לא נורא. וזהו, כעיקרון עד היום אנחנו מגובשים על לגבי החגים והאירועים של כל השנה. כן. למשל, אתמול בערב היינו אצלי בבית, יום העצמאות. אז באו כל הנכדים והילדים, אז יצא כך שהבת שלי הקטנה היה לה יום הולדת, יום קודם, אז צירפנו את זה ליום העצמאות. עשינו מפגש, והיה נחמד, ומתנות, וברכות, וצחוקים, ודיבורים, וזה, אז כל היום מתבזבז. מה זה לבזבז? טוב לבזבז את זה. כן, אני אומר. כן. נחמדים, באמת. הילדים שלי, עשו לי ילדים נהדרים, עם כבוד, והם אוהבים להיות ביחד, מכבדים אחד את השני, וכל היום יש קשר טלפונים ביניהם, כל יום. עכשיו אני אלמן, כל יום שישי באים לארוחת ערב הביתה, אז הם מתאמים ביניהם מי מבשל מה, כן. ואז נפגשים בערב שבת אצלי בבית. אני חוזר מבית כנסת, עושים קידוש, אוכלים, אחר כך מדברים פטפטים או מתפזרים. כן. כן. גרים לידך? 2 פה קרוב על ידי ואחד גרה במודיעין. כן. כן. ומקודם אמרת לי משהו על איך בתרבות שאתה גדלת בה, ילד לא שואל. כן, לא, כן. זה היה נהוג בכל יהדות טריפולי, ברוב הבתים, ילד לא יכול להביע דעה, ולא מתערב בשיחה של מבוגרים. כן. ואתה גידלת את הילדים אחרת פה בארץ? כן, לא היה לנו, לא הגענו למצב שתשתוק אתה ילד. כן. הילדים בו, הבן שלי, יש לי בן ו3 בנות. הבן ראה איך אני מתנהג עם ההורים, כי עד שאבא שלי נפטר ואמא שלי נפטרה, אני אף פעם לא התחצפתי אליהם, ואף פעם לא אמרתי להם משהו רע או נגד מה שהם אמרו. אז הבן שלי קלט. כן. מבלי שאני אדריך אותו, מבלי שאני אגיד לו כלום, זה קופי מה שאני הייתי. זה נכנס לעצמות ולראש מהמעשים, אתה רואה מה שעשו לך, מה שאני עשיתי להורים שלי, ככה הוא מתנהג אליי. כן. באמת. אני רוצה ככה לסיום, יעקב, אם אתה יכול לתת לנו מסר מניסיון החיים שלך לדורות הבאים. המסר, מה שאני יכול להגיד עכשיו, זה האחדות. לוותר, לדעת לוותר, ולשמור על הצביון של המדינה. זה יותר חשוב גם כן.